טלי, את סובבת נעמי. אבל אני לא סובבת, טלי. אני אשמור את זה, אני אשמור את זה. מה, צביק? למה זה הבתים? למה זה הבתים, נכון? מתחת לבניין יש את הבניין. בוא, אני אעלה עם צ'רלי במדרגות. בואי, לא, נשאיר פה את ההזלה. אני אעלה את צ'רלי במדרגות? לא, זה אי אפשר, כי זה לא טלפון. זה מצלמה. היי, אני רוצה לראות. יש לך חברה שגרה שם. רצתה לבוא, לא קראתי, דווקא את לכם בדרך. אני לא הכרתי אותה, רק... לא נבדעתי. אשתו של תת קרמי. בדיוק. וואי, אתה מורה. איזה יפי. יפי, תפחיל את הבא. איזה יפי. אוי, יפי. תגיד לי סבתא שוטרילה. היה ממש נחמד. אבל איפה השני? השני? כולם. כולם. ועוד הם אמרו שהם לא רעבים ואכלו מלא. הנה, אז מה, איזה שבוע? אז אולי, את רוצה להגיד שהבגדים של בטי הם עדיין מתגדים עליו? כן. הדרים בין שבוע 37 ל-39. לא, לא, הם לא גדולים. בין 37 ל-38. זה עדיין קצת גדול, יופי, והכל יהיה טוב לקיץ הבא. היא אומרת אותה? עוד נכון. לא יודע שזה, איזה ציפור זאת? זה ציפור שחיה בשלט. לא יודעת איך קוראים לה, אבל אני חייבת. היא מבינה? אוקיי. אופה, מה יש שם?
המפגש הזה. תן לי את המוצץ. אוקיי. תודה. אורי, אני אמי שרוצה פית הלכת. לא, תודה. מה צבועה? איך זה שלאימא תמיד יש מצות? היא אוהבת? היא קונה המון וזהו. היי, קונה המון. לא, היא אוהבת. היא קונה פסח. והיא לא משתמשת בהם, אז נשאר. אז עוד מפסח צביקה. היא יכולה משתמשת בזה לפח. אוי, אוי, אוי. יוקה, מה את אוכלת? בינתיים היא דופקת את הראש בשולחן. חם לך, נוני? לא. לא? מזיע כמו... מה זה? מה את אוכלת? מה זה? תפוח אדמה? גבינה. מה? גבינה. גבינה משובשת. וואי. זה חמוד. זה אני יכולה לאכול לך? אני לא יכולה לאכול. אמיר, אתה יכול לשים את זה? תפוח אדמה להחזיק וזהו? אמיר, אתה יכול לשים את זה? בואי, וקיבל לך לקחת את זה לפיפי. בואי, נונה. את מה? את מה? בואי, ז'יז'ינה, יש לך פיפי? אבל אל תרים את הצלחת, כי אני לא רוצה שתזרום אותך, בסדר? ז'יז'ינה. מה קורה לי ז'יז'ינה? לא. הנה, אבל את רוצה פיפי. אבא, לא, לא, לא. זה אני לא מרשה. זה לא. איתן, איתן, לא, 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 שם לא מתכופפים. איתן. אז הוא קם מתי? הוא קם ב-6:30? הוא קם בין 6 ל... בין רבע ל-6:30. אז צריך בלשבת על הכיסא יפה. לא, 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 בלשבת. טוב? אני לא תדעו. טוב, אני יודעת שזה יהיה קצת מעט.